سهرتو على ربيع حيم بنتو. ما أدام أبولي ما تسافش بدو يا خميك بداي أدام لك يا وز خوت جدودو. ברשות מורי ורבותיי, ברשות הרבנים, ברשות האברכים, אנחנו קוראים השבוע בפרשת בהר, מדבר השם אל משה בהר סיני לאמור, דבר בני ישראל ואמרת להם כי תבוא לארץ אשר אנוכי שאני נותן לכם ושבת הארץ שבת לשם. תורה מדברית על השמיטה, תורה מדברית על היובל, מצוות קשות מאוד. ואלה המצוות נאמרו בהר סיני. וכתוב, וידבר השם אל משה בהר סיני. כאילו כאן מדובר בלשון קשה. יודעים שאמירה זה אמירה רכה, אבל כאן הדיבור כאילו נאמר קשה. וחס וחלילה לא, באמת צריך להסביר, הרי אלה המצוות הן מצוות קשות מאוד. אלה מצוות הן קשות מאוד. ולהפך, הקדוש ברוך הוא צריך לדבר במצוות הללו, הרי יש בהם הרבה חסרון כיס. יובל, שהאדם מחזיר את כל הקקעות שקנה, ממי שמכר לו אותם, שמיטה, פעם כשבעה שנים צריך האדם זור, במשך שישה שנים עובד את שדהו, בשנה השביעית הוא עושה שמיטה, הוא מפקיר את הקרקעות שלו. אלה מצוות קשות, קשות מאוד, קשות מאוד. ולהפך היה צריך פה שהקדוש ברוך הוא יאמר אותם באמירה רכה. מה פירוש ודבר השם אל משה בהר סיני לאמור, דבר בני ישראל ואמרת אליהם כי תבוא לארץ אשר אני נותן לכם ושבת הארץ שבת לשם, שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמוק עמך ואספת וכולי. זה ועוד הקושה הידועה שרש"י שואל, מה העניין שמיטה אצל הר סיני ועלו כל המצוות נאמרו מסיני? אז הוא רש"י מתרס, מה שמיטה נאמרו כללותיה ופרעותיה ודקדוקיה מסיני? אף כולן נאמרו כללותיהם ודקדוקיהם מסיני. אבל הקושה נשאר הקושה, פה רש"י לא מתרץ כלום. בוודאי שהכל נאמר בסיני. בוודאי גם המצווה הזאת של שמיטה, הפרטים שלה, הכללים שלה נאמרו בסיני. אז למה דוע לנו, התורה לא תיקח לנו מצווה אחרת, ולמה שמיטה? למה משמיטה אנחנו נלמד ש... כמו שזאת נאמרו כל הכללות שלה בהר סיני אף כולן, למה נלקח מצווה אחרת? מדוע התורה בחרה רק בפרת של שמיטה? רבותיי, בוודאי שיש פה הרבה דברים שאנחנו צריכים להבין. אנחנו רבותיי רואים שבזמן הזה עד שבועות אנחנו קוראים בפרקי אבות. פרק אבות זה מוסר, מוסר של רבותינו. אם אנחנו היום לומדים מסילת ישרים, פחות צדיקים, פלא יועץ, ספרי חסידות, אז בזמנו, בזמן התנאים, בזמן אבותינו הקדושים, היו לומדים פרקי אבות. ולא סתם פרקי אבות, לא סתם היו קוראים סתם כמו שאנחנו עושים כל שבת פרק, אלא פשוט היו תופסים ממש כל ממרה של איזה צדיק וחוזרים עליה וחוזרים וחוזרים וחוזרים. כמו שאנחנו רואים, הם אמרו שלושה דברים, הם מתונים בדים וכולי וכולי. מה, רק זה אמרו? מה, לא אמרו דברים אחרים? ודאי, ודאי שאמרו הרבה דברים, אבל כשאומרים איזה דבר היו חוזרים עליו וחוזרים. אני זוכר רבינו גרשום עליו השלום כמה פעמים חוזר על המשפט הידוע, שונא השם כל גבה לב, היה הולך ועוזר והולך
הולך ושוב, הולך ושוב, ועוזר ועוזר, שונא השם כל גבוה לב, כמה היה חוזר על זה? לפעמים שעות היה, היה הולך וחוזר והולך וחוזר, את זה אני, אז אני הייתי בגיל 12, אני לא אשכח את זה, זה נשאר עמוק בראש. אם יש לכם זמן בעזרת השם, תסתכלו טוב בפקעבות, ללמוד הרבה הרבה, ולחזור על דברי רבותינו. כשמשל, בוא ניקח דוגמה קטנה. עשה לך רב, וקנה לך חבר. סתם. אנחנו קוראים את זה בדרך כלל ככה, בפשטות. עשה לך רב, וקנה לך. אבל אם נתבונן בעמקות הדברים, אנחנו נראה שפה, באמת, פה יש דברים שעומדים ברומו של העולם. זאת אומרת ש... עשה לך, הוא קנה לך חבר, כלומר, שכל פעם צריך לקנות אותו מחדש, ולחדיש הקניין, כי אדם שלומד עם החבר שלו, זהו, מתרגל אליו. לא. צריך לחדש את ה... כל פעם שאתה יושב עם החבר, ללמוד, זה כאילו קניין חדש. לחדש הקניין, אדם אם לא מעריכים את הדבר רק שהוא חדש, וכשאדם מחדש את הקניין עם החבר שלו מעריכים אותו, ולכן כתוב קנה לך וקנה, וו הידיעה והחיבור, וו זה וקנה לך חבר, וו להוסיף, לחבר, להוסיף, לא סתם קנה בעלמה אלא קניין של ערך. כתוב בפרק אבות שהתורה היא כלי חמדה שבה ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. התורה היא כלי חמדה. מה פירוש כלי חמדה? מה זה חמדה? יש דברים שאסורים, לא תחמוד, אבל יש דברים שמותרים להיות חומד את התורה. כלי חמדה. להעריך, אבל אם אנחנו מעריכים אותה, אם אנחנו חומדים אותה, חומדים את הממון, חומדים בתים, חומדים דברים אחרים, אבל אם אנחנו מעריכים וחומדים את התורה, שבה ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, התורה נקראת, חביבה התורה שנקלית בכלי חמדה. זאת אומרת, רבותיי, הקדוש ברוך הוא ברא את התורה לפני שברא את העולם. וכמו שלמה המלך, שהקדוש ברוך הוא משתעשע עם התורה הקדושה. שעה שואב לו יום יום, משתעשע איתה. ובדווקא הקדוש ברוך הוא קרא לה כלי חמדה, כדי שאנשים יהיו חומדים אותה. במקום להיות חומדים אותה, אנחנו חומדים דברים אחרים. אדם חומד שטויות, שהולכים להבל וריק. ואדם לא חומד את הדבר העיקרי, שזה התורה הקדושה. שבהם נבראו כל החמדות שבעולם. אני חומד כסף, אז הכסף הוא נברא בזכות הכלי חמדה. בדווקא, האדם צריך, הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם הזה, שגם גם זה חמוד, גם זה הכל, חומדים זה וחומדים זה וחומדים זה וחומדים זה, אבל שאדם צריך לעשות קצת גבול, קווים אדומים בינו לבין שאר הדברים. האדם צריך לדעת שהכלי חמדה האמיתית זה התורה הקדושה. ואם האדם נמשך ונקשר לחמדה של הבדי העולם הזה, היא סימן שאין לו קשר עם הכלי חמדה, שהיא התורה הקדושה. התורה נקראת כלי חמדה, כלי. התורה נקראת כלי. מה זה כלי? שהכל בתוכו. אם אדם עוסק בתורה, הוא יחמוד כל דבר ודבר שבתורה.
והשאר הדברים הללו, הם נבראו לצורך התורה. הרי, בלי שאר הדברים של הקדוש ברוך הוא, אי אפשר לקיים את כל התורה כולה. לכן, הקדוש ברוך הוא ברא כלי, שאדם לא יעשה מהבל העולם הזה לכלי, שזה העיקר. רק לצבור בכלי, ולצבור בכלי, ולצבור. לא. פשוט. אנחנו אומרים, והלך לפניך צדקיך. אני רוצה להגיד לכם דבר מבהיל. אדם חומד דברים של שטויות. ואדם לא חומד הדבר העיקרי. שנבראו כל החמדות שבעולם בגלל התורה הקדושה. היא שישארה לעול מעט, כמו שאנחנו אומרים, והלך לפניך צדקיך. בדרך כלל, אדם שנקרא עשיר, לאיפה שילך בעולם, הוא עשיר. יש לו כרטיס אשראי, שהוא יכול להשתמש בו בכל מקום. הוא הולך לאוסטרליה, רואה בית יפה שמה, פלס יפה, קונה אותו. איך שמראה להם את הכרטיס האשראי שלו, בודקים אחריו, פופ, כן, מיד, עושים לו חיוך גדול, תקנה. עם כרטיס אשראי כזה, לאן שילך, יכול לקנות. אז הוא האדם הכי מאושר בעולם. אבל רבותיי, אתם טועים, כולנו טועים. האדם הזה, כשימות, לא יקח איתו כלום. יקח איתו אפילו הכרטיס אשראי איתו שם באותו עולם. שם לא מכירים בזה. שם יש להם כסף אחר. יש להם שם כסף שנקרא תורה. נחשפה וגם קלטה נפשי בחצרות השם. שם יש שם כסף שרק שם עובר לסוחר. לא. הכסף שפה, שם לא עובר לסוחר. נשאר פה. אז האדם הזה הוא עשיר? הוא הכי עני. מה זה עשיר? זה שיכול אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. מי שרבותיי שבא עם תלמודו בידו, מי שבא עם הכלי חמדה העיקרי. מי שהולך בדרך של להיות להוט אחרי הבלי העולם הזה, של כלי חמדה של העולם הזה, כשימות ישאר את זה פה, מה ייקח איתו? כלום. אז הוא עני. בזכות התורה הקדושה נבראו כל סוגים של כלי חמדה שאתם רואים. אז אם בזכות הכלי חמדה הכל נברא, אז צריך להעריך יותר את התורה. חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא את הכס, את הזהב וארזי לבנון, רק בשביל לצורך בית המקדש. אבל מאחר והשתמשו בו בבית המקדש, נשארו. הם כלי חמדה, אבל הם כלי חמדה של העולם הזה. אבל כלי חמדה האמיתי, שזה עובר לסוחר בכל מקום ומקום, בעולם הזה, גם בעולם הבא, זה התורה הקדושה. תראו צדיקים, לא ראיתי צדיק נעזר צדיקים, לאן שהולכים, מכבדים אותם. מכבדים אותם בעולם הזה, ומכבדים אותם לעולם הבא. למה? כי יש בידם כלי חמדה אמיתי, שבה נברא העולם. הייתי רבותיי במונקו, לפני שבועיים. ראיתי שמה חמדת העולם הזה. ראיתי שמה מכוניות שעולות 2 מיליון אירו. מכוניות. ראיתי שמה אנשים, הלכתי שמה בשביל איזה, לעשות איזה שלום בית לאיזה זוג. הייתי צריך להישאר שמה 5 שעות. אבל כשראיתי את העולם הזה שמה, שיניתי את הכיוון שלי והשארתי רק שעה. ואפילו שהייתי צריך להחליף את הכרטיס שלי, ועלה לי פי שניים, אמרתי, לא אכפת לי, אני לא רוצה לדמות את העיניים שלי,
בכלי חמדה השקרני הזה שישמע. ראיתי את האדם העשיר שתצטרך לפגוש, לא יהיה לו חיוך בפנים. יש להם בבית כל חמדות העולם הזה, אונייה, מטוס, פרטי, הכל. חיוך אין. לא ראיתי את האוש העיקרי. עצוב. היי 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 היי. התחלתי לחשוב. נו, הנה זה יש לו את כל הכלי חמדה שיש לו. מי לנו גדול בשלום המלך, שטעם את כל הכלי חמדות. מה אמר? הבל הבלים, אמר קהלת. אז בדי כך שאמר הכל הבל. הכל הבל. והבי שואלים עליו, מה הכל הבל? מה הכל... כמו שברא הקדוש ברוך הוא בעולם, מה הכל הבל? כן, הכל הבל. אם האדם יעשה מזה כלי, לכלי חמדה, אז הכל הבל. אבל אם אתה עושה מהתורה הקדושה לכלי חמדה, רק את התורה הקדושה אתה מעריך יותר, אז בוודאי שאתה האדם הכי מאושר בעולם, אז כל השאר כלי חמדות שיש בעולם, זה אפס. רבינו הקדוש, לפני שהוא היה עשיר, היה האדם הכי עשיר בעולם, לפני שהוא מת, מה אמר? סעדיי במרומים, שלא נהניתי מהעולם הזה עם עשר אצבעות. זקף את הידיים שלו כלפי שמיים, אבל בלו שלא נהניתי עם כל העושר שלו. הוא נתן לאחרים, ואצלו לא היה כלום על השולחן, צנון וחזרת. זה מה שבשביל כולם היה, מה לא יכול לכולם, בשבילו כלום. למה? כי אצלו העריך את הכלי חמדה הקדושה שזה התורה. היי היי, זה העריך. רבותיי, כמו שהסברתי לכם מקודם, אדם עשיר בכל מקום שהוא נמצא, הוא נקרא עשיר. ילך לסוף העולם עם כרטיס אשראי שלו, יקנה חמדות העולם הזה, בכל פינה בעולם ילך. והיינו יכולים להגיד, זה אפשר לומר עליו שהוא העשיר הכי גדול. יש לו חמדות טבל בידו. שמו של העשיר הזה הולך לפניו, וכל אחד ישמח למכור לו איזה עסק או בית. אבל זה הבל הבלים. למה? כי העושר הזה לא יעיל לו כלום. כשימות לעולם הבא, זה לא הולך. אז זה סימן שהוא הכי עני. אז אחרי שימות יגלה שלא היה לו כלי חמדה אמיתי. אז יתחיל לשאול לקדוש ברוך הוא, אז איפה הכלי חמדה? יגידו, אלם זרוב, אל חמר, הכלי, עזבת בצד הכלי חמדה, אמיתי שבזכותו נבריאו כל מה, כל מה. אם כבר אתה היה לך כל כך הנאה בכלי חמדה שלך, שזה היה בלי עולם הזה, אם הייתה עוסק בתורה שבזכותם נבריאו כל הכלי חמדות, איזה טעם היית מרגיש בכלי חמדה האמיתי? טעמו או כתוב השם. לא כתוב על הזהב והכסף, טעמו או כתוב הזהב והכסף, לא. טעמו או, אלא כי זה כלי חמדה האמיתי והעיקרי. הוא העיקרי. תראו רבותיי הצדיקים, מה הצדיקים החליפו שור בחמור? מה הצדיקים האמיתיים החליפו כסף עם תורה בכסף? חס וחלילה, חס וחלילה. התורה נקנית אלא במי שמנכריך עצמו עליה, אין התורה נקנית אלא מתוך עניות, אין התורה נקנית אלא מייסורין. לא, אחד שאל אותי, אם התורה היא כלי חמדה, אז למה צריך לסבול עליה? אמרתי, לא, כדי להעריך אותה צריך לסבול. צריך לסבול, כדי להעריך אותה צריך הרבה לסבול. כן. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו, שכל אחד ואחד ידע שהעולם הזה ממש הוא הבל הבלים, כי העושר לא יועיל לא בעולם הבא וגם בעולם הזה. יכול להועיל
אם אתה מרגיש בכלי חמדה שזה התורה. בסדר, אז אתה תהיה עשיר פה ותהיה עני שם. אז מה הועילו, איפה העושר שלך? אחרי 120 שנה יש עיר הכל פה, ילך ריק לאותו עולם, וכן, הוא היה רק עשיר דמיוני. ושם ירגיש ממש עני גדול, אין לו כלום. וואו, איזה יסורין, איזה יסורין רבותיי. אדם שחי פה כמו מלך, ושם יהיה עני, עני, איזה יסורין. העשיר האמיתי זה, זה שהוא שמח בחולקו, בעולם הזה, מסתפק במה שיש לו, ועוסק בתורה, שהיא חמדה עיקרית. וזאת היא שימצא בעולם הזה, בעולם הבא, הוא העשיר האמיתי. לא ראיתי צדיק נעזב וזרגו מבקש לחם. נכון, לא יש איך זהב וחסף. אבל יש איך זרע. שומרי תורה ומצוות. וגם כן לא יהיו עניים, לא לפחד, אל תפחד. ברוך השם, אבא שלנו לא יעשר, וברוך השם, לא, לא, אנחנו לא עניים, ברוך השם. רבותיי, תראו רבותיי, הצדיקים האמיתים, אפילו העשירים הכי גדולים, מבקשים את קרבתם. המלכים מבקשים את קרבתם. הם לא עשירים, הצדיקים לא עשירים, אבל אתה רואה שהמלכים רוצים להיות קרובים לצדיקים. העשירים מתים להיות קרובים לצדיקים. מכאן אתה רואה שהכלי חמדה האמיתי זה התורה. כי בדרך כלל העשיר רוצה להיות עם עשיר. כמה פעמים אני שומע עשירים גדולים שאמרו, אה, פעם הייתי צדיק פלוני, אבי נתן לי כוס קפה, או שתיתי אצלו זה, הפעם הייתי צעיר מן רב שח, הפעם הייתי צעיר רב ליאשי ונתן לי כוס מים לשתות. זה אדם עשיר מדבר, אה? לא. הוא לא קיבל רב ליאשי עליו השלום מיליון דולר, קיבל כוס מים. כוס מים. והוא מרגיש שהוא אדם הכי מושב בעולם, כוס מים קיבל. לא קיבל מדליה, כוס מים. הוא קיבל חיוך. למה? כי אותו עשיר גדול, הוא רואה את האמת באותם דקות שהוא עומד ליד הרב אלישיב, ליד הצדיקים הללו, הוא רואה עצמו שהוא אפס. הוא סתם כלי חמדה ריק. והכלי החמדה האמיתי זה רב אלישיב. תורתו. אומר רבי שמעון, המהלך בדרך הוא קיים מה שכתוב בתורה, שנתם לבניך ודיפתם בה בשביתך ובדרך ובלכתם בדרך. כי זה הכלי חמדה האמיתי, להיות עוסק בה בכל מצב, בכל מקום. ושמה כתוב, מפסיק ואומר, מה נאה אילן זה, מה נאה אילן זה, הרי הוא מתחייב בנפשו. צריך להבין למה. למה התחייב בנפשו? הרי אם אמר מה נאה אילן זה, מה נאה ניר זה, זה מה שהוא מעריך, משבח את הקדוש ברוך הוא, מה רבו מעשיך השם, למה נחייב אותו? רבותיי, העונה שלו, מאחר והוא מעריך את האילן הזה, והניר הזה, שהם כלי חמדה, זה הב לעולם הזה, מה אתה יושב ולמד תורה שהיא הכלי חמדה האמיתית? ובמקום להעריך את הכלי חמדה האמיתית שבה נברא הניר הזה, האילן הזה, אתה מעריך, אתה משבח את האילן, ואתה אומר, מנה אילן זה, ומנה אילן זה? מה? הוא מתחייב בנפשו. האדם היה צריך להגיש את בתורה את הכלי חמדה. היה צריך לשבח את הכלי חמדה. אה, איזה תוספות, איזה רשי, אה, איזה גמרה, איי, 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 כמה נאה פירוש זה, כמה נאה רשי זה, כמה ראה שולחן ערוך זה, אתה אומר, אתה מפסיק מהלימוד האמיתי, מהכלי חמדה האמיתי, ואתה משבח אילן, שהוא סתם ככה, שהוא רק תוצאה, זה כמו תולדה, תולדה של ה... של... של... של אבי אבות הקדושה, שזה התורה הקדושה, אתה משבח את התולדה, ואתה מפסיק את העיקר של לימוד התורה, ואתה משבח את התולדה, איך דבר כזה יכול להיות?
אז זה אומר, רבי שמעון, הרציב את חייב נפשו. היה לו לראות כמה לימוד הוא נאה, שהוא העיקרי, וכמשמע, שאינו לומד מתוך לימוד, והגשת הכלי חמדה. כשאתה אומר, אתה קורא פגעבות, תיזהר, שאילו לשכוח את התורה, וואי, אי, אי. מה, אז רבותיי, מה הטבעה? היא שכחה, אולי החזיתים, שמביאים לי שכחה. אז מה, מה צריך לזכור? רבותיי, אתמול באה אצלי איזו אישה, שלא ראיתי אותה, זה כבר 10 שנים. אישה גויה, שהיא כתבה ספר על מלאכים. היא למדה בסור, והיא קבליסטית, ממש, היא מקובלת, ועושה אסטרולוגיה, ומקבלת אנשים, ופעם באה אצלי, לפני 10 שנים. ואפילו הביאה לי את הספר שכתבה על המלאכים, שמות המלאכים, באבות הרבים, באבות הרבים, באבות הרבים. זה לעומת זה בעם אלוקים. מצד אחד רואים קובלים, צדיקים, שלומדים קבלה, ולומדים סודות התורה, ומצד אחר יש לך מאומות העולם, שגם כן עוסקים, וודאי שזו קליפה גדולה, ולפני 10 שנים באה אצלי, וכשראיתי אותה, אמרתי, זאת, מיד אמרתי לה, קוראים לך כך וכך, אמרה לי כן, את כתבת ספר כך וכך, אמרה לי כן, אמרה לי, איך אתה זוכר? אפילו השם שלי, איך? אמרתי לה, לפני שייתן לך תשובה, מה את צריכה? אמרה לי, אני רוצה שתעזור לי, תעשי לי איזה ברכה, כי בזמן האחרון אני מתחילה לי, לא להיות, מתחילה קצת להשתגע, מתחילה קצת לראות דברים מטושטשים, וכבר אני מפחדת משימות המלאכים. אמרתי לה, את זוכרת? אמרתי לך לפני 10 שנים, את תגיעי בדברים הללו. אפילו צדיקים לא נוגעים בדברים הללו. ואת, אלה הדברים לא ניתנו לכם. לא ניתנו לכם אלה הדברים, אתם גנבתם, אתם משתמשים בדברים שהם לא לכם. אבל רבותיי, התחילה עוד פעם לחזור, איך אתה זוכר? ורבותיי, אחר כך התחלתי לתבוע מעצמי, איך אני יכול לזכור אישה שבא אצלי לפני 10 שנים וצעקתי עליה על מה שהיא עושה? וזה תביעה אם אני אשכח דבר מהתורה. דברים כאלה ששטויות אני אזכור, ודברים של התורה אני לא אזכור, חס ושלום. אבל מה שמעניין, והסכנה הגדולה זה, שבפרקי אבות תובעים מאדם ששוכח לימוד תורה, שאסור להסיר אותה מליבו, ומי שמסיר אותה מליבו חייב מתחייב מנשו. והפשט רבותיי פשוט מאוד, הטביעה לאדם, אם כל כך התורה חשובה בעיניו כי כלחמדה, איך הוצאה מליבו ושכחה? וכי אדם שכח את איך נראים הבנים שלו, וכי הוצאה מליבו, וכי כמה, שכח כמה כסף יש לו, שכח איך דומה אשתו. על האדם לבוא לידי מצב של ערך הכלי חמדה שהיא התורה. ואם אתה מעריך אותה באמת, אתה לא תשכח אותה. עשה לך הרב, אומרים בפרק אבות, שידריך אותך, שיהיה חלק ממך. אבל הוא הרב שלך, שממנו תיקח את רוב הלימוד. אחרי, כמו שאנחנו אומרים, אחרי רבים להטות, אחרי הרב, תלך, תעשה אותו חלק מעצמך. אבל כשאתה מדבר על חבר, קנה לך חבר, קניין לשימוש, הלימוד, כי כל דבר שאדם קונה, הוא קונה מחדש לאיזה צורך, וכאן הצורך בקניין חבר, רק ללימוד תורה שהיא כלי חמדה, ולא צריכים אחרים, כלי עשה לך, הוא קנה לך חבר רק ללימוד התורה, אל תשתמש בחבר, בוא נצא, בוא נבלה, בוא נפול, לא. רבותיי, כשהייתי השבוע שעבר במונקו, ראיתי איך אנשים בזביזים כסף, אוי אוי אוי, שורפים כסף, שורפים אותו,
כלי חמדה שורפים אותו. הכלי חמדה שלהם זה הכסף, שורפים אותו. מבזבזים אותו. בעצם לא מעריכים אותו. אם היו מעריכים אותו, לא היו ככה משתמשים בו ככה. תראו רבותיי, יעקב אבינו עליו השלום. היו לו כלי חמדה של העולם הזה, היה מיליוני גדול, אבל היה מיליון תורה. נקרא איש אמת. יעקב אבינו עליו השלום. כל חייו, יעקב אשתם יושב אוהלים. זה היה העיקר הכלי חמדה שלו, זה יעקב אשתם יושב אוהלים. אבל מצד אחר רבותיי ראינו שהיה עשיר גדול, אבל כשהיה צריך לקנות את החלק של מעט המכפלה, נתן כל מה שהיה לו לעשיו, כל מה שהביא איתו מחרן נתן אותו לעשיו בשביל קבר, כי העיקר שלו הכל חמדה להיות עם אבותיו הקדושים שהיו צדיקים, כי הכסף הזה לא יקח אותו איתו. כן רבותיי, אנחנו רבותיי מתקרבים למתן תורה, שמקבלים בעזרת השם נזכה לקבל הכלי חמדה שבה נברא העולם. עכשיו רבותיי, אני רבותיי רוצה תרס קושי עצומה. חזל אומרים שכשנותן את התורה נשתק העולם, שיתק הקושי את העולם. אורה, למה שיתק אותו? מה הבעיה שהקושי ברוך הוא ייתן לתורה כשהעולם הוא בתפקד? למה אפילו אומות העולם פחדו, חשבו שזה סוף העולם? אורה, למה? למה היא שיתק את כל העולם? רבותיי, הקשור הוא רצה שבני ישראל ירגישו שבזכות התורה נברא העולם. כמו שהקשור כשברא את העולם, ברא אותו בזכות התורה שהיא הכלי חמדה, לכן הקשור שיתק את העולם עכשיו, ובראו מחדש בזכות התורה. זה הסוד של השיתוק. השיתוק שהקשור רוצה להגיד לנו שהכלי חמדה אמיתי זה התורה. ובא עכשיו אנחנו מחדשים את הבריאה עוד פעם. אפילו כשהשם אמר אנוכי, כל עם ישראל מתו, נפשי יצא בדברו. עוד פעם, מה הסיבה? זה השם רצה להגיד, ללמד לעם ישראל שהכלי חמדה האמיתי זה התורה הקדושה, שבלי התורה גם האדם לא היה נברא. אז כאילו עכשיו כשהוא ברא את עם ישראל עוד פעם מחדש בזכות התורה הקדושה, כשהוא ברא את העולם בזכות התורה, התקיים עד מתן תורה, ועכשיו במתן תורה עכשיו הקשור שיתק את העולם ועוד פעם ברא אותו מחדש. חזל אומרים שהתורה התפללה, אמרה לה קשור, אז מה אם אתה, אם כל העם ישראל מתו, אז בזה ששיתקת את הבריאה ונפשם יצאה, וכשדיברת אז מה יהיה? מה הייתי? אז הקדוש ברוך הוא ברא עוד פעם את הבריאה מחדש, את עם ישראל מחדש, ככה שבני ישראל יראו מחדש חידוש וקיום הבריאה מחדש על ידי כלי חמדה שהקדוש ברוך הוא נתן להם. איי איי איי, כלי חמדה הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות. רבותיי, אני אספר לכם סיפור שתזדעזעו ממנו, שפה בצרפת כולם מדברים עליו. אני אגיד לכם, אז זה כוחה של תורה. היי היי היי, חבש העולם לא יודעים מה זה הכלי חמדה האמיתי, אבל תעמורו כתוב השם. כשהוא נתן לנו תורה ומצוות להבדיל דברים, כדי לחיות בעולם הזה, כדי שלא ניגע בעולמו של עשיו הרשע. כשהוא נתן לנו כלי חמדה, שזה יש הכלי חמדה שיש לי יעקב אבינו, יש הכלי חמדה שיש רומי ביוון שיש אצל עשיו. ואנחנו רבותיי חיים גם עם זה וגם עם זה, אבל מה? אנחנו משתמשים
בכלי חמדה של הבלי עולם הזה, כלי צורך, כלי חמדה אמיתי, שזה התורה הקדושה. רבותיי, הכלי חמדה שזה התורה, הוא כרטיס כניסה לפרוסדור. שמשם אנחנו נחשב את הכלים. אם רבותיי, אנחנו נחיה בעולם הזה, בלי לקיים תורה מצוות, מעשים טובים, הרי רבותיי, זה דומה, כאילו אנחנו משתמשים בכלי חמדה של עשיו, ואנחנו חיים, מתחלקים עם עשיו בעולם, ובעולמו לחיות חיי הוללות והפקרות, ואנחנו חיים ממש בכוח, בעוצמה, על חרבך תחיה, וגונבים אחד מהשני, כי אם אנחנו חומדים את העולם הזה, אז אנחנו נבוא ללא תחמוד, כשאדם חומד הורג. השמחה של הקדוש ברוך הוא רבותיי, התענוג שלו כשהבני אדם נהנים מהבריאה שלו, דרך הכלי חמדה, שהיא התורה הקדושה. עכשיו רבותיי תשמעו טוב, כלי חמדה, כלי, זה גם התורה 70. התורה יש בה 70 פנים לתורה. זה הכלי חמדה. חמדה, תחלק חמדה על שניים, אתה תמצא ממחת וגימת דלת ה, שזה עשר, עם הכולל עשרת הדיברות. ממחת דברים ממחת מידות שבהם התורה נקנית. שזה, אם אין דרך ארץ, אין תורה, אם אין תורה, אין דרך ארץ. הכלי רבותיי הוא בחינת אחדות. שבכלים, כמו שבכלים מרוכזים כולם מים, ואין מים אלא תורה. שהתורה מביאה שלום לעולם, כלי. רבותיי, אומרים שמי שמקבל עליו עוד תורה, מעבירים ממנו. ראיתי רבותיי סיפור יפה מהנציב עליו השלום, שפעם אחת בא איזה אדם, והוא מתלונן שאשתו שולטת עליו. אמר לו, אתה לומד תורה? אמר לו, לא. אמר לו, תלמד תורה ותראה. התחיל ללמוד תורה, אשתו נהייתה טובה איתו. התורה זה כלי חמדה. כלי נשק, שבמינו אתה נלחם נגד היצרה עם הכלי הזה. אם אדם מעריך את הכלי חמדה הזה, הוא יגיש את העמו או כתוב השם. תראו רבותיי, תינוק. אתה יודע מה זה תינוק? תינוק, הוא רואה בסוכריות כלי חמדה. תן לו כסף, הוא לא רואה בכסף כלי חמדה. ייקח כסף ויזרוק אותם. הוא יעריך יותר את הסוכריות מהכסף. אבל איך שיגדל, הוודא כשיגדל, הוא יעריך את הכסף יותר מזה. רבותיי, זה האמת. כלי חמדה. רבותיי, תינוק, האם הוא יישאר תינוק? הוא יגדל. הוא יגדל. ואם יגדל וימשיך להעריך את הסוכריות, זה לא הגיוני. זה לא דבר שמקבל על הדעת. בכלל לא. רבותיי, אני רוצה רבותיי להסביר לכם ולסיים מה שאנחנו אומרים בהר סיני, שהמצוות הללו שהקשכון נתן לנו בהר סיני הן מצוות אדירות, שמיטה. מי יכול לקיים מצוות שמיטה? זה קשה מאוד. יובל, מי יכול לקיים אותה? זה קשה מאוד. אני אומר לכם רבותיי, זה לא, זה באמת צריך הרבה שימוש בכלי חמדה של התורה לקיים מצוות אלו של שמיטה ויובל בלב שלם. לכן רבותיי, היובל והשמיטה כתוב עליהם שנאמרו בהר סיני. ודאי שנאמרו בהר סיני. לא. כאן צריך הרבה סייעתא דשמיא. כי מצוות כאלה הם כל כך קשים, עד חס וחלילה שאפשר לאדם יגיד, זה בלתי אפשרי שמצוות כאלה ניתנו בהר סיני. ובפרט שראינו בפרשה של בדברים, שזה משנה תורה, משה רבינו דיבר הרבה על זה.
זה מפעיל, מצוות כאלו זה מפעיל, צריך באמת כלי חמדה, כדי רבותיי שאדם ישמור על שבת, צריך כלי חמדה, לכן רבותיי אומרים חזל, מי ששומר שבת כאילו למד כל התורה כולה, כי רבותיי, כולם עובדים בשבת, עושים כסף בשבת, אנשים יוצאים, מבלים בשבת, בדווקא בשבת, אם זה יום מנוחה בו, בסדר, בונה, לא, אומרים לך לא, שבת זה צריך לשבת ללמוד תורה, כלי חמדה, מי רבותיי שישלור את הכלי חמדה של תורה? הוא ישמע על שבת, ישמע על יובל, על שמיטה, ולכן רבותיי הפרשות הללו נאמרו בהר סיני. ולכן רבותיי דיברו, הקשות דיברו אותם בלשון קשה. כל השם בכוח, כל השם בהדר, כל השם שובר ארזים, ניתנו בכוח כדי שבזה שניתנו בכוח, ממש בהקפדה, בדיבור קשה, שהדיבור הקשה הזה ייתן, יעזור לאדם להתגבר על היצרה של הכסף, שיכול להגיע לו משמיטה, מיובל, בזה שלא עובד בשמיטה, בזה שלא עובד בשבת, זה יעזור. הכל הדיבור של השם שנאמה בכוח, הוא עוד, הוא באוויר. אדם שרוצה, אדם שלומד תורה, ישתמש בכלי זין הזה, בנשק הזה, להתגבר, לשמוע על השמיטה, לשמוע על יובל. זה מבהיל. לכן רבותיי, המצוות הללו נאמרו, בדיבור קשה, נאמרו בהר סיני. והתורה נתנה להם פרשה מיוחדת, בהר סיני. נכון, הם נאמרו עם כל המצוות בהר סיני. לא, זאת יוצא דופן. מצוות הללו צריכים יותר סיעת הישמיה. צריכים הרבה הרבה סיעת הישמיה לקיים אותם. רבותיי, עכשיו שסיימתי, אני רוצה עכשיו להסתפל לכם סיפור שהיה לפני שבועיים. לפני שבועיים, רבותיי, זה כבר הרבה זמן, שלפני שלושה חודשים באו להזמין אותי בשביל להיות אורח הכבוד לאיזו ישיבה פה בפריז. עכשיו רבותיי, זה הזמן, העונה שיש הרבה דינרים, הרבה גלה בשביל לעזור לדיני שנתי, למוסדות, אם זה מיר, אם זה כל תורה, אם זה מוסדות פה בצרפת, בכל העולם. וכמו שאתם יודעים שתמיד אני הנשיא הכבוד לבוא, לחזק האנשים לתרום. כמו אתמול בלילה, הייתי פה בשביל הכולל של קרטי, היו שם איזה, בעיני איזה 600-700 בני אדם, והייתי צריך לחזק את הציבור, כי גם פה בפריז המצב לא טוב, ומסכנים אנשים, לא יודעים מה לעשות, אני ארחק, אני ארד, והם כזאת עוזרים, מנסים לעזור, אפילו שהמצב קשה. אז לפני שלושה חודשים, באו והזמינו אותי לאיזו ישיבה, אני רוצה להגיד לכם עכשיו השם של הישיבה. אותו רב שבא להזמין אותי, הוא כל פעם, כל שנה בא להזמין אותי, וכל שנה אני אומר לו, תסלח לי, הפעם הזאת אני לא כאן, כל פעם אני פשוט, כל פעם אני משתמט, כי כל פעם אני בנסיעות. הישיבה הזאת קוראים לה תורה אור. פה בצרפת. לפני שלושה חודשים אמרתי, שמע, אני מבטיח לך שנה הזאת אני בא. כבר זה לא נעים לי שאני לא בא אצלך. אני מבטיח לך, אני בא. אז רבותיי, הוא נתן לי את ההזמנה. נתן לי את ההזמנה. וגם בהזמנה כתוב השם שלי, כל פעם כותב השם שלי, שאני הופיע, אבל הנה, ההזמנה היא בידיים שלי, אני מדבר איתכם, וההזמנה הזאת בידיים שלי. טוב רבותיי, אמר לי כבוד הרב, אני יכול לבקש ממך טובה? אמרתי לו כן. אמר לי, אם אתה יכול לבוא למסור לנו שיעור, זה בזמן לא באת. שיעור חיזוק. אמרתי לו, אני מבטיח לך,
אמר לי, כבוד הרב, כל פעם מבטיח לי ולא בא. אמרתי, הנה, עכשיו אני ארשום את זה על ההזמנה שלך, הנה, אני כתבתי השם שלו, הטלפון שלו, אז זהו זה. ולכן, רבותיי, הזמנות, יש לי מאות הזמנות אני מקבל כל שנה. מה אני עושה להם? שם אותם בגניזה, מה אני יכול לעשות להם? אפילו אם אני אלך או לא אלך, אני שם אותם, אני לא אשמור אותם, אני לא עושה קולקציה של הזמנות. אין רע כמה הזמנות מקבלים במצוות. רבותיי, זה כבר 3 חודשים שאני מקבל קהל. הזמנה על השולחן שלי. וכל פעם אני אומר, או, אני חייב ללכת. וזה נשכח. אין לך יום שאני לא מקבל קהל, שאני לא מסתכל על הזמנה הזאת. למעשה רבותיי, השבוע שעבר, לקחתי אותה, אמרתי, אני חייב להתקשר לרב הזה, הראש ישיבה, זה לא נעים, זה כבר 3 חודשים. שמתי אותה על המשרד, אמרתי, זהו, זה מחר אני מתקשר. למחר בבוקר, הלכתי לישיבה להתפלל, במניין הראשון, מספר 32, גם שם יש לי משרד, וישבתי. אז באו לשאול אותי אם אני בא להתפלל איתם, או שיתחילו הודו, אמרתי, תתחילו הודו. פתחתי את המגירות, מתחיל להסתכל במגירות. אני מסתכל ממגירה למגירה, עד שאני נופל באיזה מגירה, ישמע ספר כתובות, ישן מיושן. הרבה זמן הוא הסתכלתי עליו, 4, 5, 6, 7 שנים, לא יודע, כבר הוצאתי אותו, התחיל להסתכל, זה היהודי מת. אז זה מת, מה אני שומר הכתובת שלו, טלפון שלו, אז זה, טוב, זה יש לי. התחלתי להסתכל, עוד פעם אני נופל עם השם של היהודי הזה, קוראים לו רב ברוך. שבא עם ההזמנה שלו להזמין אותי לישיבה של תורה אור ובונוי בפריז. הבטחתי לו לבוא, אני לא באתי אצלו. התחלתי לחשוב על הקטע שלו, שהוא על החשוחה שלי, שלושה חודשים. חשבתי עליו אתמול. אמרתי, עכשיו אני אתקשר אליו. עכשיו לא, זה 7 בבוקר. טוב, אחרי התפילה אני אתקשר אליו. אני אלך אליו השבוע הזה. נמצא שם שיעור. אבל מאחר יש לי כבר טלפון שלו, אז אני מוחק אותו. מחקתי, חשבתי עליו. השארתי הספר טלפונים על השולחן לתזכורת טובה ויצאתי להתפלל. קשה בראש שלי, אמרתי, אני לא אשכח להתקשר אליו. בסביבות 9 בבוקר, קוד צרפת הזדעזעה, אותו רב, בבוקר הלך להתפלל עם הבן שלו, בתוך פריז, נדקר עם סכין, על ידי בן אדם שרצה לשחוט אותו ושחט אותו. הודו לשם כתוב שהבן שלו נתן מכה גדולה עם הילקוט שלו על הראש של אותו רוצח והפיל ממנו את הסכין. זאת אומרת שכבר עשה בו הלוך ושוב בגרון שלו. נשאר כמה סנטימטר והיה נוגע בברית שממנו האדם יוצא, השם ישמור, ואז היה מת על המקום, לא היה מה לעשות. ברוך השם, אחרי הרבה שעות של ניתוחים, הצילו אותו. זה רבותיי הסיפור. עכשיו בוא עכשיו נחשוב קצת על הסיפור האישי שלי. מה לי לשמור כרטיס הזמנה על השולחן? מה לי להתפלל באיחוק כדי לראות כתובות? אלא בוודאי רבותיי, יש פה דברים שאנחנו לא חושבים עליהם. לפעמים רבותיי, הקדוש ברוך הוא ראה מה שהיה צריך להגיע,
לראש השיבה הזה בפריז, רבי ברוך. איזה רבי ברוך מוסנגו, אני חושב, קוראים לו. כשהוא ראה, וכשהוא צריך איזה זכויות, שהמליצו עליו באותו בוקר. ולכן כשהוא עשה שהכרטיס הזמנה של הגלה, של הישיבה, תורה אור, תישאר על המשרד שלי. כשכל פעם אני אחשוב, ויום לפני שנתקר, או לפני שנשחט, ברוך השם שלו, שחטו אותו. אתמול כשהייתי ב... טוב, בינתיים, לפני ששחטו אותו, הסתכלתי על הפנים שלו, על הפנים שלו, והבטחתי שנתקשר אליו. זה עוד נשכח ממני, מאחר נשכח ממני, עוד פעם הקשור הזכיר לי, נתן לי לשבת ולחפש בדברים, לחפש בניירות, סתם, מה אתה מחפש לפני התפילה? זה כבר 30 שנה, אף פעם לא עשיתי מה שעשיתי. לחפש על כתובת, על מה, לעשות במקום להתפלל, אתה מסתכל, את מי תמחוק, את מי לא תמחוק, עד שנפלתי עם השם של הרבי ברוך הזה. כי היה, לפעמים אפשר להציל יהודי עם מחשבה טובה. מחשבה טובה, תפילה טובה. לפעמים אפשר, גם את, המחשבה מצטרפת למעשה. אתה חושב, אני צריך ללכת ללמוד. התורה שהיא כלי חמנה מגיע לה ומצאו לי. תסתכלו רבותיי, איזה פוזל, איך הקדוש ברוך הוא עשה, איך בנה הקדוש ברוך הוא, בניין. מדי שאותו רב יש לו הרבה זכויות. הוא ראש ישיבה, הוא העמיד תורה למאות. מה הוא צריך לזכויות? מה צריך לזכויות של התפילות שלנו? כן, לפעמים צריך גם אפילו מחשבה טובה להציל יהודי. לפעמים צריך גם אפילו דיבור קטן להציל יהודי. מסר רבותי מבהיל, אני אומר לכם, מבהיל. וברוך השם, הודו לשם כי טוב. כשאתמול הייתי בגלה של קריטי וסיפרתי הסיפור, כי הישיבה בונוי היא ליד קריטי, ושם היו כל הרבנים של בונוי, היו שם. גם הרב נתנו לי לשמוע את הסיפור כשהייתי מספר, דרך הטלפון, התחיל לפחות, ואמר, עד כמה הוא מעריך את אותה מחשבה שיהודי היה חושב עליו, כשבאותה שעה שהייתי חושב עליו, אותו בן אדם היה רוצח אותו, היה שוחט אותו. מבהיל. הכלי חמדה שבה עסק אותו בן אדם, והכלי חמדה של התורה. מאחר ואמרתי, אני חייב להתקשר אליו ללחץ, למצוא שם משהו, כמו שהזמין אותי, אם השם חסחילה היה קורא לו משהו, אז חש ושלום, מה התורה לא הגינה עליו? הרי הוא שהזמין אותי. לכן הקדוש ברוך הוא היה חשוב אצלו, שכל פעם הייתי חושב, אני צריך ללכות לבקר אותו. אי אפשר לבקר אותו אם הוא מת, אפשר לבקר אותו רק אם הוא חי. זה הכוח של הכלי חמדה. זה הכוח של התורה הקדושה. עכשיו אתם מבינים רבותיי, מאחר והתורה היא כלי חמדה, היא כלי זין נגד היצרה, לכן הפרשה הזאת של שמיטה ויובל ושבת נאמרו בדיבור וידבר ולשון קשה בהר סיני, כדי שהיא כוח ואומץ סיעת הישמיה, שבזכות התורה שניתנה בהר סיני, אם האדם יגיש בה שהיא כלי חמדה, הוא ודאי יתגבר על היצרה ויתן ויקיים מצוות יובל ויקיים מצוות שמיטה, ויקיים. אבל אם אין לו כלי חמדה, שהיא התורה הקדושה, אז ודאי לא יקיים כלום. יש מדעי אמר שאומר, שלמה נחרבה בית המקדש? בגלל שקיימו את השמיטה. אם אני לא טועה, ככה ראיתי. כך, מאחר ועלמה חרבה ירושלים, על עוזבם תורתי, כי לא ראו בתורה הקדושה. שיהיה כלי חמדה, ומאחר ולא ראו בתורה הקדושה שיהיה כלי חמדה, אז לא קיימו את השמיטה.
גם את העבדים שחררו אותם והחזרו אותם. אבל האדם שראה בתורה כלי חמדה, הוא יקיים את כל המצוות. רבותיי, זהו זה. אני מברך אתכם שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה ובריאות כן רצון, ושהקדוש ברוך הוא ימלא את כל משאות לבכם טובה, ובזכות רבותיי תגן ועדכם, ותעלו מעלה מעלה בתורה ברית שמיים, ותזכו להרבה נחת כן רצון, ונגע עלויקה בעוליך כמלאכה וצבלך, לשמורך בכל דרכיך, אמן קראת. הרב בן דוד ביטון.